פרק ט'. אל תשמח ישראל אל גיל קמים, כי זנית מעל אלוהיך, אהבת אתנן על כל גורנות דגן. גורן ויקב לא יראם, ותירוש יכח ישבע. לא ישבו בארץ אדוני, ושב אפרים מצרים, ובשור טמא יאכלו. לא יסחרו לאדוני יין, ולא ירבו לו זבחיהם. כלחם עונים להם, כל אוכליו יטמאו, כי לחמם לנפשם. לא יבוא בית אדוני. מה תעשו ליום מועד וליום חג אדוני? כי הנה הלכו משוד מצרים תקבצם, מוף תקברם, מחמד לכספם. כי מוש יירשם חוח באוהליהם. באו ימי הפקודה, באו ימי השילום, ידעו ישראל הביא לנביא. משוגע איש הרוח על רוב עוונך, ורבה משטמה. צופה אפרים עם אלוהי, נביא פח יקוש על כל דרכיו, משטמה בבית אלוהיו. העמיקו שחטו כימי הגבעה, יזכור עוונם, יפקוד חטאותם. כענבים במדבר, מצאתי ישראל כביקורה, ותנה בראשיתה. ראיתי אבותיכם, המה באו ועל פאור, וינזרו לבושת, ויהיו שיקוצים כאוהבם. אפרים כעוף יתופף כבודם, מלידה ומבטן ומהיריון. כי אם יגדלו את בניהם ושיקלתים מאדם, כי גם אוי להם בסורים מהם. אפרים כאשר ראיתי לצור שתולה ונווה, ואפרים להוציא אל הורג בניו. תן להם אדוני מה תיתן, תן להם רחם משקיל ושדיים צומקים. כל רעתם בגלגל כי שם סנתים, על רוע מעל להם, מביתי אגרשם, לא אוסף אהבתם, כל שריהם סוררים. הוקע אפרים שורשם יבש, פריו אל יעשון, גם כי ילדון, והמתי מחמדי בטנם. ימאסם אלוהי כי לא שמעו לו, ויהיו נודדים בגויים.